אנחנו נמצאים כמה ימים לפני הבחירות. אז אני רוצה להזכיר לכם איך האופוזיציה גררה אותנו לבחירות האלה. צעקו על ח"כים בזמן שמתפללו בבית הכנסת שלהם, הפיצו עליהם שקרים איומים, קיללו את הילדים שלהם בדרך לבית ספר, ניסו לשחד אותם ולאיים עליהם, והמשיכו עד שהם הצליחו. הממשלה לא נפלה בגלל שהיא מילאה את ימיה, היא בטח לא נפלה בגלל שהיא לא תפקדה, זו ממשלה עובדת עם רשימת הישגים יוצאת דופן. הממשלה נפלה בגלל שהיו אנשים בשולי הקואליציה שנשברו. הם לא עמדו בזה יותר. לא עמדו במה שעשתה להם מכונת הרעל. מי שהקים את מכונת הרעל הוא נתניהו, אבל מי שהוביל את ההתקפה הייתה מפלגת הציונות הלא דמוקרטית של סמוטריץ' ובן גביר. כל מי שישב בכנסת ראה את זה. לא נתניהו מנהל אותם, הם מנהלים אותו. ומי שמתעקש לא לקחת אותם ברצינות, תומן את ראשו בחול. הם מתכוונים לכל מילה שהם אומרים. אם הם חלילה יגיעו לשלטון, הם אכן יבטלו את סעיף המרמה והפרת האמונים, יעבירו פסקת התגברות וחוק צרפתי ויבטלו את המשפט של נתניהו. אבל זו רק ההקדמה. זה רק המחיר שהם מוכנים לשלם לנתניהו בשביל מה שחשוב להם באמת. את מה שחשוב להם באמת, הם יגבו ממנו ואין לו שום דרך לא לתת להם את זה. מה שחשוב להם באמת זה לספח 3 מיליון פלסטינים, להגביל זכויות נשים, להגביל זכויות של להט"בים, לתת לפוליטיקאים למנות שופטים כדי שבית המשפט העליון לא יפריע להם לעשות כל מה שמתחשק להם. נשים צעירות בישראל, ויש פה נשים צעירות, צריכות לדעת, אם החבורה הזאת תעלה לשלטון, לא תהיו לוחמות בצה"ל, לא תהיו שרות בממשלה, לא תהיו מנכ"ליות בחירות, לא יהיה לכם זכויות על הגוף שלכם. תקרת הזכוכית תחזור קשיחה מתמיד. להט"בים צריכים לדעת. הם לא יוכלו להקים משפחה או לגדל ילדים. תבוטל ההכרה הממשלתית בלהט"בים, ארגון איגי ייסגר, הבתים הבטוחים שפתחנו בכל הארץ ייסגרו. כל מי שירצה את הגנת בית המשפט מפני עריצות השלטון, צריך לדעת שבתי המשפט כבר לא יוכלו לעזור לו. הם יהיו כפופים לפוליטיקאים באופן מוחלט. אלה לא הדברים שאני אומר לכם בכנס איכות השלטון כדי להבהיל אתכם. זה מה שהם אומרים בגלוי. זו התוכנית שהם פרסמו. שתהיה פה מדינה חשוכה, גזענית וקיצונית, בלי שום מגבלות חוקיות. סמוטריץ' כבר הודיע שהוא רוצה להיות שר הביטחון, בן גביר השר לביטחון פנים. אם זה יקרה חלילה, אני לא יודע מה ישראל תהיה, אבל היא כבר לא תהיה הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, היא לא תהיה דמוקרטיה בכלל. היא גם לא תהיה מעצמה כלכלית והסטארט-אפ ניישן, היא לא תהיה בעלת בריתה הקרובה ביותר של ארצות הברית, היא לא תהיה מעצמה צבאית ולא מעצמה תרבותית, והארגון הזה, התנועה לאיכות השלטון, לא יהיה. יסגרו אותו. אני יודע שכבר 1000 פעם הכריזו פה על סוף הדמוקרטיה, אבל הפעם זה לא איום. זו הבטחת הבחירות של המפלגה השלישית בגודלה בישראל ושל ראש האופוזיציה נתניהו, שתלוי בהם באופן מוחלט. מתנגדי הדמוקרטיה הם כבר לא קוריוז, הם כבר לא בשוליים. נתניהו הכניס אותם למיינסטרים הישראלי. המשימה שלנו בבחירות האלה היא לשכנע את הישראלים שלא רק הדמוקרטיה הישראלית שומרת עליהם, גם הם צריכים לשמור על הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו צריכים לשכנע אותם שמי שמנסה להרוס את הדמוקרטיה שלנו צריך לשלם מחיר במקום היחיד שבו זה עדיין באמת כואב לו. בקלפי. תודה רבה לכם.